היי, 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 קוראים לי אושר, אני ראפר אשר מחפש את הביט, אבל כל מה שיוצא לי זה רק ריפיט. אני ראפר היחידי שלא מקלל, אלא מחפש את ערכי האל. וכן אני מחפש בכל דבר את התורה, אבל נזהר מכל שמש של עבודה זרה. באתי רק לחבר בין אנשים, מזרח מערב, ימין שמאל, דתיים וחילונים. לחבר בין נאז, M&M, קנדריק ובין פריקי, ובין הרב קוק, רבי נחמן האדמו"ר זקן. כן, זהו, תפסתם אותי, באתי לחזק באמונה ולהביא דרך הרב חוכמה עמוקה. בכל חיבור במילים יש חיבור מלשונים ואחדות מלומדים נפרדים. מתוך כך יורד שפע במות העליונים. לקדש את הרב אבל לא את הרע, לקדש את הרב ולא את הרע, לקדש את הרב אבל לא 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 את הרע. והנה הגענו לבית השני, וזה מה שיש להגיד, כל עניינים ולמצוא בחינות שונות בעולם, חמורה וגמורה מנחם מאומן. פשוט דרך הרב אני עושה את זה בנאווה כמה שאפשר, לכן מזווק זיווגים מתוך חיבור המילים, זה כאילו אני עושה את זה כבר שנים. אני לוקח את החומה של היפ-הופ של מזרח ואת המחתיות של המערב, אבל כמה שאפשר בקדושה. לכן יהיה נעים גם הביט והפלור של הדרום, כל זה לפני שאני הולך לישון, חלום הוא בין הדוד של הסוף המוות. ובמקום זה אנחנו מעוניינים שמות תנומה, חיית הגופות, חיית המתים, הכל הולך לטוב כי הכל גילוי אלוקי. לכן גם אנושי, בתוך גם הרב הוא גילוי אינסופי. בתוך כך גם הרב הוא גילוי אינסופי. לקדש את הרב אבל לא את הרע, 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 לקדש את הרב אבל לא את הרע. היי, זה אושר כושר, מביא לכם אושר.